פרק ב. ויעל מלאך אדוני מן הגלגל אל הבוכים, ויאמר, אעלה אתכם ממצרים, ואביא אתכם אל הארץ אשר נשבעתי לאבותיכם, ואומר, לא אפר בריתי אתכם לעולם. ואתם לא תכרתו ברית ליושבי הארץ הזאת, מזבחותיהם תתוצון, ולא שמעתם בקולי, מה זאת עשיתם? וגם אמרתי, לא אגרש אותם מפניכם, והיו לכם לצדים, ולא הם יהיו לכם למוקש. ויהי כדבר מלאך אדוני את הדברים האלה אל כל בני ישראל, ויישאו העם את קולם, ויבכו. ויקראו שם המקום ההוא בוכים, ויזבחו שם לאדוני. וישלח יהושע את העם, וילכו בני ישראל איש לנחלתו לרשת את הארץ. ויעבדו העם את אדוני כל ימי יהושע, וכל ימי הזקנים אשר האריכו ימים אחרי יהושע, אשר ראו את כל מעשה אדוני הגדול אשר עשה לישראל. וימות יהושע בן נון עבד אדוני בן 110 שנים, ויקברו אותו בגבול נחלתו בתמנת חרס בהר אפרים מצפון להר געש. וגם כל הדור ההוא נאספו אל אבותיו, ויקום דור אחר אחריהם אשר לא ידעו את אדוני וגם את המעשה אשר עשה לישראל. ויעשו בני ישראל את הרע בעיני אדוני, ויעבדו את הבעלים, ויעזבו את אדוני אלוהי אבותם המוציא אותם מארץ מצרים, וילכו אחרי אלוהים אחרים מאלוהי העמים אשר סביבותיהם, וישתחוו להם, ויכעיסו את אדוני, ויעזבו את אדוני, ויעבדו לבעל ולעשתרות. וייחר אף אדוני בישראל, וייתנם ביד שוסים, וישוסו אותם, וימכרם ביד אויביהם מסביב, ולא יכלו עוד לעמוד לפני אויביהם. בכל אשר יצאו, יד אדוני הייתה בם לרעה, כאשר דיבר אדוני, וכאשר נשבע אדוני להם, ויצר להם מאוד. ויקם אדוני שופטים ויושיעום מיד שוסיהם, וגם אל שופטיהם לא שמעו, כי זנו אחרי אלוהים אחרים, וישתחוו להם, סרו מהר מן הדרך אשר הלכו אבותם לשמוע מצוות אדוני, לא עשו כן. וכי הקים אדוני להם שופטים, והיה אדוני עם השופט, והושיעם מיד אויביהם, כל ימי השופט, כי ינחם אדוני מן נאקתם, מפני לוחציהם ודוחקיהם. והיה במות השופט, ישובו והשחיתו מאבותם, ללכת אחרי אלוהים אחרים, לעובדם ולהשתחוות להם. לא הפילו ממעלליהם ומדרכם הקשה. וייחר אף אדוני בישראל, ויאמר, יען אשר עברו הגוי הזה את בריתי, אשר ציוויתי את אבותם, ולא שמעו לקולי, גם אני לא אוסיף להוריש איש מפניהם מן הגויים אשר עזב יהושע, וימות למען נסות בם את ישראל, השומרים הם את דרך אדוני ללכת בם, כאשר שמרו אבותם, אם לא. וינח אדוני את הגויים האלה לבלתי הורישם מהר, ולא נתנם ביד יהושע.